מותו של יוכי בריסמן. ערב טוב קהל נכבד וברוכים הבאים למופע של יעקב שווקי בבריכת הסולטן. עד שכולנו נתפוס את מקומותינו, נקבל את בעל המנגן המומחה העולמי לנגינתו של רבי שלמה קרליבך, חזקי סופר, בבקשה. כולם ב-15 באב, ירושלים עיר הקודש. והיה ביום ההוא, והיה ביום ההוא, והיה ביום ההוא, לוואי עוד הלילה, והיה ביום ההוא. Shalom.